אני חושב שבשבועות ובחודשים הקרובים האתגר האמיתי שלנו הוא להפוך את מה שנתפס כאיום מדיני, כצונמי בינלאומי, להפוך את זה להזדמנות אמיתית כדי לשרת את האינטרסים החיוניים של מדינת ישראל ושל העם היהודי. האינטרס שלנו הוא ישראל בגבולות בטוחים ומוכרים עם רוב יהודי מוצק. הגבולות האלה הם על בסיס קווי 67, ללא שליטה על עם אחר, ללא סכנה של מדינה דו-לאומית, עם תמיכה בינלאומית ולא עם בידוד, עם הזדמנויות ולא עם איומים. אם אנחנו נדע לנצל את המומנטום הבינלאומי שקיים עכשיו, את המנהיגות הפלסטינית הפרגמטית שקיימת עכשיו ולא בהכרח תהיה קיימת לעד, את הרוב הישראלי שעדיין תומך, רוצה ומאמין בפתרון שתי המדינות, כך אנחנו נבטיח את עתידנו. אם נחמיץ גם את ההזדמנות הזאת, אנחנו רק נוכל להתגעגע אליה בעתיד.